ההתמחות במימון עוסקת בניהול פיננסי ושוק ההון, ומיועדת להעניק לסטודנטים הכשרה לתפקידי ניהול ומטה בחברות פיננסיים, בנקים, חברות ביטוח, חברות שעוסקות בשוק ההון. זו התמחות שנוגעת לכולנו, כולנו שם, לכל תחום בחיים שלנו. גם אם נדמה לנו שאנחנו לא בשוק ההון, אנחנו שם. בעולם העסקים המודרני להתמחות מימון יש השפעה בעצם רוחבית על כל פעילות החברה. נושאים שקשורים לתחום המימון והניהול הפיננסי הם לא רלוונטיים רק לאנשי כספים. הם רלוונטיים לכל אחד ואחד מאיתנו בחיי היום-יום, כדי להתנהל טוב יותר מבחינה כלכלית, מה שנקרא חינוך פיננסי. אבל גם כן בעצם כדי לדעת לנהל טוב יותר את החברה או את העסק שאנו אמורים לנהל. כדי להתמודד היום, במיוחד היום, מול אתגרים עסקיים מאוד מאוד מורכבים, אני חושב שעל המנהלים היום לשלוט בשפה הפיננסית. הקורסים שמים דגש על ההתפתחויות האחרונות, בנקים דיגיטליים, מסחר דיגיטלי בניירות ערך, ניהול השקעות מקוון ועל ידי רובוטים, מסחר חברתי ועוד. את כל הקורסים האלה מעבירים מרצים עם הרבה מאוד ניסיון. ראש ועדת השקעות בחברת הראל לשעבר, דירקטורים בחברות ציבוריות, מנהלים בחברות תעשייתיות, מחברי ספרים וחוקרים בעלי שם בעולם. במסגרת ההתמחות במימון ושוק ההון, אנחנו מלמדים את הסטודנטים שמימון זה לא אוסף של נוסחאות, זה לא חישובים, כי היום יש בעצם אפליקציות, יש תוכנות פיננסיות מתקדמות ומחשבונים. המטרה בעצם שהסטודנט יבין מה עומד מאחורי כל מספר. ובמסגרת הקורסים אנחנו קודם כל מלמדים את הסטודנטים מה שנקרא חינוך פיננסי, כדי לדעת להתנהל נכון יותר מבחינה פיננסית בחיי היום-יום. אנחנו מעוניינים בעצם גם שכל סטודנט יצא מכאן, שיהיה סמנכ"ל כספים אישי לעצמו. במסגרת ההתמחות במימון ושוק ההון נלמד מגוון של קורסים, בין היתר קורס בניהול פיננסי מתקדם, נלמד שם בעצם את מקורות המימון של הפירמה, נלמד גם כן קורס בפינטק, כל הנושא בעצם של הטכנולוגיה הפיננסית שמתקדם בקצב מסחרר בשנים האחרונות, נלמד גם כן מטבעות דיגיטליים, נלמד גם כן את הקורס של חדר עסקאות, עם מיליון שקל כסף אמיתי שהסטודנטים צריכים לנהל אותו אחרי שקיבלו את כל הכלים שהם בעצם הפכו למכשירים מאוד מאוד חשובים בבניית תיקי השקעות. המרצים בהתמחות במימון באים מהשטח וזה מאפשר לנו בעצם להיות אקדמיה יישומית, גם בעצם ללמד את התיאוריות וגם בעצם להראות לסטודנטים איך ניתן ליישם את כל התיאוריות האלו בשטח.